כאילו זה אתגר להכין קינוח טבעוני, כי בדרך כלל הקינוחים זה שמנת, חמאה, חלב, גלידה, כל הדברים החלביים, אבל זה באמת קינוח נהדר. זה בננות, כמו שתמרה אמרה, צלויות, עם מעט סוכר, עד שהן תהיינה קרמליות כזה, וזה פטנט נורא פשוט. אני בינתיים אדליק את ה... תדליק לי כבר את האש, כן. אדליק את האש. שימו לב, את הבננות חותכים לאורך, אבל בגלל שתכף אנחנו נצלה אותם על המחבת ואנחנו רוצים שממש כל הפנים של הבננה יצלו, הצד שנקלע על המחבת יהיה שטוח ולא יקבל את הכימור הזה של הבננה. נכון. על הצד השטוח אנחנו מפזרים מעט סוכר ומועכים אותו שידבק טוב לבננה, והמחבת צריכה להיות ממש ממש חמה. שימי על זה נייר אפייה. אתם תראו, זה מתכון נורא פשוט. פשוט צולים את הבננות על הצד של הסוכר, הסוכר נשרף ונהיה מין קרמל כזה על הבננה, וגם טיפה מרכך את הבננה, שזה נהדר. כמו שתמרה אמרה, אני מת על הלדר הזה של המשמשים. בכלל, משמשים טריים, משמשים מיובשים ולדר, זה דבר שאני מת עליו. אנחנו רוצים את זה קצת שחומי כזה, נכון? אנחנו רוצים את זה שחום, תני לזה, תני לזה. אני אתן לזה עוד קצת. תמרה, אנחנו בעצם עושים מנה של מטבח שוק. מה שמצאנו בשוק זה מה שאנחנו עושים. אתם רואים איזה יופי זה נראה? תסתכלו על הקרמל הזה שהבננות קיבלו. אתה רוצה קצת מתקתק את החליטה או לא? לא. בלי סוכר. ניתן לזה רגע לעמוד. את יכולה לשים כבר בננה משם על כל צלחת, ואנחנו נבנה את זה. בננה אחת לצלחת? כן, כן, כן. עכשיו תראו מה אנחנו עושים. א', נפזר קצת מהגרנולה, קצת מהתותים. חוט אחד כזה, והכי חשוב, לזלוף מעל טחינת שוקולד. זהו, שימו לב, אני רוצה להשוויץ עוד פעם, זה קינוח טבעוני לגמרי. בננות צלויות עם... או כמו שאומרים, מקורמלות. מקורמלות, עם קצת סוכר, עם תותים, עם גרנולה ועם לדר.